למדתי במכללה המעבדה רפואית. במסגרת החוג היו לנו הרבה מעבדות מחקר, שזה בעצם הקנה לי כלים בתחום שאני עוסקת בו עכשיו. כיום אני דוקטורנטית בהדסה עין כרם. אנחנו חוקרים מוטציה בגן שגרמה לחוסר התפתחות של השחלות, ומציאת גנים שקשורים להתפתחות של השחלות, זה בעצם יעזור לנו בעתיד להגיע למצב שבו אנחנו יכולים אולי לאבחן מחלות שקשורות לפוריות, או בסופו של דבר גם לטפל במחלות אלו. השתתפתי בקמפיין שהופיע בשלטי חוצות. הייתי על כביש בגין, ואחד הנוסעים שם התחיל לצפור וראה אותי בשלט והתחיל להצביע, ובסוף אמרתי לו שלום והמשכתי. וגם רצו להצטלם איתי, וכמובן שכל הסביבה שלי הייתה מאוד גאה. אני מתכננת להמשיך בתחום המחקרי, אולי אפילו להגיע לנוירוביולוגיה, שזה תחום שהוא מאוד מעניין אותי. כמובן בסוף לקבל פרופסורה, שזה חלום די רחוק, אבל אני אגיע לזה. גם לכם יש סיפור מעניין, שלחו אלינו ונשמח לפרסם אותו.